אז הקפיצה הזאת הייתה ברגע שהחיבור של הסרט שחיינו בו עם המציאות. ומתי זה קרה? כשהזמנו את כל החברים שלנו להופעה הראשונה שלנו באולטרסאונד, אני זוכר את זה עד היום. אני חושב שאפילו לא ידעתי לעשות מיקסים. אמרתי כזה, טוב, אני אלמד בהופעה. וכן, זה היה כבר מצב מוגזם. אבל, מוגזם למה? כולה ההופעה הראשונה של הרכב שאף אחד לא שמע עליו. מה כבר יכול לקרות? יערס המוניטין של מייקל ג'קסון, כאילו, באמת, כאילו, מה כבר יכול לקרות? וזה מה שאנשים לא מבינים היום, מה כבר יכול לקרות? כאילו, מי אתם? מי אני? מי ענת? הכל בסדר, כאילו. לכו תנגנו מוזיקה. ואז עלינו, שמנו את הטרק הראשון, בחרנו את הטרק הכי מסחרי, לא חושב שידענו מה זה, כאילו, מסחרי שעשינו, כאילו, כביכול שחשבנו שהוא יעבוד על כולם. אני זוכר את הרגע הזה, זה היה המפגש הראשון של ההזיה שלי עם המציאות. אוקיי, היה פליי, עלייה, כל החברים שלנו מתרגשים בטירוף, אני חושב שהמקום היה 4 בבוקר והתמלא, ממש החצנו את זה בעצמנו, התמלא בכולם, וכולם מחכים ומחכים לקיק וזה, ואני עם הידיים למעלה, והנה זה בא, וזה הרגע הכי מרגש בחיים שלי, ונכנס הקיק, וכולם עומדים ככה. עכשיו כאילו, אתה אומר, אוקיי, צריך לחזור לאופן להרים נמוכים, או משהו כזה, לא יודע, לא חושב שידעתי בכלל מה זה נמוכים, אז אומרת, אבל משהו פה לא בסדר, כאילו, אבל מה? מהר מאוד כולם התרגלו למציאות, אוקיי? כי איפשהו, אני חושב שמוזיקה זה חצי עבודה של מישהו רשם את זה באיזה פורום, לא יודע שיש מוזיקה שמקשיבים לה, ויש מוזיקה ששומעים אותה. כן, זה חצי אתה בתור המקשיב, המאזין, אתה תפסיד הרבה אם אתה לא תלמד להאזין. באותו רגע, בגלל שזה הכל היו חברים שלנו, אז היה לנו מזל שאנשים באמת עניין אותם מה אנחנו עושים. אז הם הבינו שהם עכשיו נמצאים בעולם שהמציאות בו היא קיק בס עם סאונד פח זבל, אבל אולי יש פה איזה רעיון. מפה לשם נכנסו עוד טרק ועוד טרק וזה, והבינו את הרעיונות, ובאמת אני חושב שהיו לנו אז כל מיני רעיונות מאוד יצירתיים ושונים כאלה, כי באמת שמה שמנו את רוב הדגש, לא ידענו כלום על סאונד. גם מה שידענו, אני חושב שכל 99% מהפלאגינים שפתחנו אי פעם בטח הרסו את הסאונד. אם אני אפתח עכשיו את הפרויקטים, בטוח, כאילו, עזבו שזה היה בחדר, שכמו שאמרתי, אתה שם קיק, יש לך את כל 4, כאילו, זה היה קטסטרופה, אבל היו שם רעיונות ואנשים הקשיבו לרעיונות. עכשיו, ביום כזה אחד, אתם תלמדו יותר מב-1000 סדנאות BPM, ובשנים של יוטיוב, לדעתי. למה? כי אתם תבואו במגע עם המציאות. והיום הזה, שאתם תרגישו, יש הבדל בין שהמורה שלך אומר לך, אתה צריך, משהו לא עובד בקיק, אוקיי? לבין זה שאתה מרגיש עכשיו את הקהל, אומר לך, תשמע, משהו לא עובד בקיק. זה טראומה שאתה תזכור.